שימי בעמידת 6, נחזור רגע לצד השני שהייתי בו. שוב, להשתרש אל הידיים והרגליים. שאיפה הבאה, נגלגל את פעונות רגל ימין, נשלח את רגל ימין אחורה. העקב פונה החוצה, אנחנו ממש מותחות את הרגל. אפשר לנוע מעט על הבעונות קדימה ואחורה, נשלח את הידיים מעט קדימה, ולאפשר לנו את התנועה הזו. זהירות לא לנעול את המרפקים. לנוע כאן קצת, כמה ניעות קדימה ואחורה. כל שאר הגוף ישר, כמו בפלנק, בטן הסופה פנימה. ננתק בנשיפה את רגל ימין. הבעונות פונות מטה. עקב דוחפת אחורה, זה רגל בפלקס. בנשיפה הבאה נכופפת בערך ימין, ונביא אותה אל בין שתי כפות הידיים. עכשיו נניח את הברך, שימו לב, בין שתי כפות הידיים, כך שהרגל נוטה מעט הצידה. כן, אז אנחנו מניחות את הרגל על השוק, על החלק החיצוני של השוק שלה. נגלגל את בעונות רגל שמאל, נשלח, נחליק את רגל שמאל אחורה. ונגלגל חזרה את גב כף הרגל, כך שהיא לוחצת את המזרון. כן, ונניח את האגן, נוריד אותו מטה. עכשיו שימו לב, שבעצם המצב שאנחנו נשענות עם כל המשקל על צד אחד, שהאגן לא נוטה רק לצד אחד, אנחנו משאירות אותו במרכז, עכשיו כן, זה לא פשוט, אנחנו מרגישות נתיחה מאוד חזקה באזור של האגן, באזור של הישבנים והירכיים. אנחנו נזיז אפילו קצת את הרגל קדימה, כך שננסה ליצור מעין זווית של 90 מעלות בברך הקדמית, עם ברך ימין. אז חשוב שנשמור כאן גם על הברכיים, אז הרגל הקדמית, רגל ימין בפלקס, זאת אומרת שהעקב לוחצת החוצה, דוחפת החוצה, הבעונות, בעונות פנימה. אז אנחנו כאן, עכשיו אפשר לנוע כאן מעט ימינה ושמאלה, לנסות לרכך רגע את האזור. כל השאיפה, תשימו לב שהגוף כמו נכנע מעצמו, כוח המשיכה. לנוע כאן, שימו לב שהידיים תומכות לפני הרגל. רגל האחורית, רגל שמאל ארוכה, גם היא אגב אקטיבית לוחצת, גב כף הרגל לוחצת המזרון. ננסה לשקוע כאן, לקחת את המרפקים אל המזרון, ננסה להישאר כאן רגע. מרגיש את זה, מרגיש את הפתיחה הזו במותניים, באגן, והידיים יכולות לנוח אחת מול השנייה, זרועות ארוכות מקבילות זו אל זו, אפשר להניח אותן בנמסטה, כפות ידיים נוחצות זו אל זו, אפשר להניח אגרוף על אגרוף אפילו, אגרוף על אגרוף בצורה הזו, ולהניח את המצח על האגרוף העליון. קצת נשימות מלאות, ארוכות, מה שמרגיש לחוץ, מקובץ, מתוח. אפשר לעצום עיניים רגע, קצת לראות את ההרגשה מבפנים. השיטה הבאה נדחף חזרה. נפנה את האגן מעט החוצה, עד שנעבור לישיבה, שימו לב על שתי עצמות האגן, ונפתח בין הרגליים. עכשיו אנחנו לא חייבות להגיע לשפגת, זה יכול להיות גם כאן, שימו לב. יכולה להיות כאן, יכולה להיות כאן, יכולה לרווח יותר, איפה שמתאים לי היום. אז לא רואים את כפות הרגליים שלי, אבל חשוב לי רק לציין שהבעונות פונות שוב, כל הזמן הן עובדות פנימה לכיוון עצם השוק, לכיוון הברך. Okay, כך שגם כף הרגל השנייה שלי בפלקס. אפשר לכופף ברכיים, אפילו רצוי, בואו נכופף ברכיים כאן. בשאיפה נפתח את בית החזה. בשאיפה נשלח את הידיים קדימה, נטייל איתן קצת. נרגיש את הסיבוב, את
את התנועה ממפרקי האגן, אז הרגליים נשארות במקום, אנחנו אפילו מנסות כמו להוציא את הירכיים החוצה, לגלגל אותן החוצה, בזמן שהאגן פונה קדימה, האגן נוסע קדימה. שימו לב, האגן זו יחידה שאפשר להגמיש אותה. היא מורכבת למעשה, מי שלא ידעה, משתי חלקים, אפילו שזה נראה כמו יחידה אחת, מורכבת משתי חלקים, שאפשר להזיז כל חלק, וממש להעלות חלק אחד, להוריד את השני. זה מעניין, אנחנו נעבוד גם על זה עם הזמן. אז הברכיים כפופות, ירכיים פונות החוצה, האגן מתגלגל קדימה, האצבעות או כפות הידיים לוחצות את הרצפה לפנים, גב ישר, סנטר מעט פנימה לכיוון בית החזה, ננסה כל פעם להתקדם מעט עם הידיים, ולא לשכוח גם כאן לנשום שאיפות מלאות. שוב, שימו לב איך עם כל נשיפה הגוף מוסכים להרפות, לשחרר מעט מהמתח. אז אנחנו מכירות כל פעם קצת תנוחות חדשות, דרכים אחרות להחזיק את הגוף שלנו. השאיפה הבאה, נצעד עם הידיים חזרה אל הישיבה, ואני אסתובב הפעם אל הצד השני, אז אני כופפת ברך שמאל, נכון, היינו עם ברך ימין פעם קודם תקופה, כן, אז ברך שמאל מתכופפת ל-90 מעלות, בואו ננסה ליישר את רגל ימין ולהתגלגל, כך שהאגן הימני כמובן מעט גבוה מהשמאלי בתור התחלה, כף הרגל האחורית הימנית לוחצת את המזרון, ואנחנו הפעם בתנוחת היונה לצד השני, צד ההפוך. אז אנחנו שוב נעשה כאן תנועות מעט ימינה ושמאלה, ושחרר מעט מהמתח באגן. נקרא רגל טבעית ב-90 מעלות בין הירך לשוק. כף רגל בפלקס. תנועות עדינות. כל צד הוא שונה, שימו לב להתייחס גם לזה. שימו לב שאפשר גם לשלוט בעוצמה, נקרא לזה, של המתיחה. אפשר להכניס מעט את הרגל פנימה, או להוציא אותה יותר החוצה, כל אחת לפי הרמה שהגוף שלה מאפשר היום. יש לנוע כאן מעט, עד שנמצא מקום שנוח לנו לשהות בו, נוריד מעט את האגן הימני לכיוון הרצפה. נניח את המרפקים לפני הרגל, אפשר שוב למסיבה, אפשר עדיין בנמסטה, אפשר זרוע אל מול זרוע, או פגילות זו אל זו, או שאפשר להציג מרפק, סליחה, אגרוף על אגרוף, ונניח את המצח על אגרוף העליון. נשאר כאן, נשאר כמה נשימות מלאות, נשאר כל פעם שאנחנו מוציאות אוויר. בטח הזה מתקרב אולי עוד קצת אל הרגל. זה לא חייב להיראות כמוני, כל אחת עובדת עם הגוף שלה. רגל אחורית ישרה, אקטיבית. בנשיפה הבאה, נציב את הידיים, את כפות הידיים אל המזרון, נדחף. נעבור לישיבה, אז ניקח את רגל שמאל, נברור אותה מעט אל קו האמצע, וניקח את רגל ימין, נציב אותה מעל רגל שמאל. כשנחזור לישיבה שהיינו בה, שזה רגל על רגל או ישיבה מזרחית, מה שנוח לנו. נשנה כאן רגע. מסברת את עצמי קצת. אנחנו כבר נכנסות אל ההרפאיה. אנחנו מתקרבות לסיום השיעור. אנחנו יושבות כאן, אפשר לעצום רגע עיניים. להרפות כתפיים ונשיפה.
ננסה להבחין מה שהתרגול הזה עשה לנו, לגוף, לתודעה, איך אנחנו מרגישות עכשיו לעומת תחילת התרגול, האם משהו השתחרר, האם משהו נרפא, שאין שינוי בכלל, זה גם בסדר. שעצמה את העיניים יכולה לפקוח. אם מישהי רוצה, היא יכולה לקחת צמיחה להתכסות בה במהלך ההרפיה. אנחנו עוברות לאט לאט לשכיבה על הגב, אז כל אחת תעשה את זה בקצב שלה. נפתח את הרגליים ארוכות. הרגליים יהיו כל אחת בצד שלה, ניתן כפות הרגליים להיפתח החוצה, מה שמגדול הצדדים, כל אחת אל הצד שלה. הרגליים עצמן ברוחב מזרן או יותר, נאפשר לעצמנו בפתיחה הזאת לקחת קצת יותר מרווח, אולי כמו שאנחנו רגילות בדרך כלל. נשים את הידיים רגע על עצמות האגן, קצת מתחת, באזור של הירחיים. מרגיש את החום של כפות הידיים על האור או על הבד או על השמיכה. ראש במרכז, אפשר להתחיל לעצום עיניים. נשים לב שוב לנשימה שלנו. נשים לב אם קטנו אותה באמצע באחת התנוחות שלנו, במעברים בתנוחה לתנוחה. ומה אנחנו יכולות לעשות לפעם הבאה שנוכל כן לעקוב וכן לשמור על הנשימה שלנו. שתהיה יציבה ובטוחה. אפשר להשאיר את הידיים כאן על הירחיים ועל עצמות האגן, או שאפשר להניח את הידיים לצידי הגוף, כפות ידיים לפויות, פנים כף היד פונה אל התקרה. נרווח בין השכמות, מרגיש את הכתפיים כבדות. כל נשיפה הגוף יורד, שוקע עוד קצת מטה. בפריקה של הגוף אפשר להרגיש איפה עבדנו הכי קשה היום. אם אלה היו הידיים, הבטן, האגן, רגליים. נתחיל בסריקה מהבעונות, כפות רגליים, קרסוליים, שוקיים, תפועים. אין שום מאמץ בברכיים, בירכיים. האגן, מרכז הגוף כבד, שוקע אל המזרון. אגב ארוך, נשים לב גם לשקע של הגב, החלק שלא נוגע במזרון, קשת הטבעית של הגב, צורה הטבעית שלה. הזרועות כבדות, כפות ידיים רגועות.
מרגיש את העלייה של בית החזה, עם כל שאיפה, בטן מתמלאת. בשאיפה לאט מרגיש את הבטן צונחת, ובית החזה מתכווץ פנימה. שאיפה הבאה נתמקד בפנים שלנו. שאיפה נרפא את הלחיים, את הלסת. תן לפה להיפתח לאט. שאיפה הבאה נשלח אל האזור של האף, העיניים והמצח. נרפא את המתח שבין הגבות. נרגיש את הלחיצה של אחורי הגולגולת, את המזרון. נשאר כאן לכמה נשימות בשקט עם עצמנו. ושוב, כל פעם שהתודעה נודדת למקום אחר, בזמן אחר, נחזיר אותה בסבלנות אלינו, אל הגוף, אל הנשימה. נתחיל מהבענות ונסיים בקודקוד הראש, לסרוק שוב את הגוף, עד שהתודעה תקע, תתאזן. מרגיש את האיכות של הנשימה, אם יש ריחות שבאים אלינו. שים לב לצלילים שמקיפים אותנו. נתחיל להזיז לאט אצבעות ובעונות. נזיז את הראש ימינה ושמאלה, נתגלגל על העצם שאחורי הגולגולת. נציב את כפות הרגליים או נזרום, נכופף ברכיים. ניקח אלינו את הברכיים רגע, נחבק אותן. נרגיש את עצם הזנב מתגלגלת מעלה. אז כל כף יד על ברך. נשיפה, ניקח את הברכיים קרוב יותר אל בית החזה. נשיפה, הכנסת אוויר, נרחיק את הברכיים. נרגיש את הגב התחתון צמוד אל המזרון, ניקח את הרגליים אלינו, שוב נרחיק את הברכיים, נכניס אוויר, שאיפה, שאיפה, ברכיים קרובות, אפשר לקחת את הברכיים עם הזרועות ולחבק לראש לנוע מצד לצד, עוד רגע עיסוי טוב,
בגב התחתון. מרגיש גם את השכמות. תן לראש להתגלגל, להיות רפוי, חופשי. נציב שוב את הרגליים על המזרון, ניקח את האגן, נזיז אותו מעט שמאלה, וניתן לברכיים ליפול ימינה, נתגלגל לשכיבה על צד ימין, ננוח כאן רגע. נתף יד שמאל נדחף, חזרה אל הישיבה, נחזור לישיבה נוחה, ישיבה מזרחית או רגל לפני רגל. הפעם בואו נשים את כפות הידיים כך שהן פונות כלפי מעלה. כל כף יד על ברך, בואו נגלגל כתפיים בשאיפה, נצמח מעט מעלה, נשיפה, נוריד את הכתפיים. נעשה את זה שוב עוד פעמיים, שאיפה, כתפיים עולות אל האוזניים. נשיפה יורדות, פעם אחרונה שאיפה, כתפיים עולות, מרגיש את ההתכווצות בצידי העורף, ונשיפה, שכמות מתקרבות, יורדות במורד הגב, נעצום כאן עיניים רגע, נשום, נרגיש את ההתרחבות של בית החזה בשאיפה, נשיפה, נצמיד בין שתי כפות הידיים, ניקח אותן אל מול הלב. נשיפה הבאה, נרכין את המצח לכיוון האצבעות, נרגיש מתיחה יפה בעורף. עוד שאיפה. נשיפה. תודה רבה לכם.